שהוא מטורף, אני לא מאמין בכלל. שימו לב, הרי במשך 40 יום מראש חודש אלול עד שמחת תורה אנחנו אומרים כל יום את הפרק בתהילים לדוד השם אורי ואישי. מתי מסיימים להגיד את זה? ביום שמחת תורה, בטבח הגדול, ביום של הטבח. תראו מה כתוב בפרק הזה, לדוד השם אורי ואישי, אדוני מעוז חיי ממי אפרד. וזה הפסוק הראשון. הפסוק השני, שימו לב מה כתוב, בקרוב עלי מרעים לאכול את בשרי. טבח היה ברעים, מפורש כתוב מה הולך להיות שם. עכשיו שימו לב, בפסוק ג' פסוק אחריו כתוב אם תקום עלי מלחמה בזאת אני בוטח. מדברים על מלחמה. עכשיו בפסוק A כתוב מתי זה יהיה העיתוי, כתוב כי יצפנני בסוכו ביום רעה. מתי התחיל הבלגן? ביום האחרון של סוכות, אז היה היום הרעה. מטורף. אז עכשיו דיברנו על המיקום, על התאריך. עכשיו תראו מה כתוב, מי יעשה את זה. כתוב בפסוק י"ב אל תתנני בנפש צרי כי קמו בי עדי שקר ויפח חמאס. עדי שקר שמחלישים את ישראל בעולם, כל מיני אנטישמים, ויפח חמאס, פשוט חמאס. כתוב שחמאס יבצע את זה. והפסוק מסיים, קווה אל השם חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. אבל שימו לב מה כתוב בפסוק ו' בתוך הפרק, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותיי ואזבחה באוהלו זבחי תרועה השירה והזמרה לאדוני.